אני עוזר. בספורט, כמו במשחק הכדורסל שאנחנו רואים כאן, תנועות הגוף שאנחנו עושים הן חדות ומהירות, כאלה שאנחנו בדרך כלל לא עושים אותן בחיי היום-יום. יש כאן בעצם סיבוב וכיפוף חד של הברך בעת ובעונה אחת. דבר כזה עלול לגרום לפציעה. כדי שהברך תעבוד באופן חלק ותקין, מרכיבי הברך השונים צריכים לעבוד בהרמוניה, ללא תקלות. תקלה באחד המבנים האלה יכולה לגרום איזושהי הפרעה להרמוניה הזאת וכאבים בברך. פציעה מאוד שכיחה שאנחנו רואים אותה גם אצל ספורטאים מקצוענים וגם אצל אנשים שעושים ספורט סתם בשביל הכיף, זה קרע של המניסקוס. דוקטור, מה זה בדיוק המניסקוס? מה התפקיד שלו ואיפה זה נמצא? המניסקוס הוא בעצם מעין כרית הנמצאת בתוך המפרק. הוא משמש כבלם זעזועים של הברך. בנוסף, המניסקוס מפזר את המשקל על שטח ניכר ממפרק הברך. בקיצור, אפשר להגיד שהמניסקוס הוא זה שמאפשר לברך תנועה חלקה ויציבה יותר. אז איך בדיוק הקרע נגרם ולמה זה קורה? ברוב המקרים, באנשים של גיל הביניים, המניסקוס נקרא עקב תהליך ניווני הדרגתי. אצל ספורטאים, כפי שראינו כאן, הוא יכול להיצוות תוך כדי התנועה החדה של הברך, ואז להיקרע. אז איך מרפאים קרע במניסקוס? הטיפול בקרע של מניסקוס הוא בהתאם למגבלה וההפרעה שהוא יוצר אצל המטופל. כך למשל, אם למישהו זה בסדר והוא יכול לחיות עם הכאב הזה, אנחנו מציעים טיפול שומרני. אם הכאב הוא כזה שמפריע לפעילויות השגרתיות של היום-יום, אפשר לעשות ניתוח שמוכר לכולנו בשם ארתרוסקופיה. שם אנחנו מחדירים מצלמה ומכשירים דרך נקבים זעירים בעור, ואז או שתופרים את המניסקוס חזרה למקומו, או שפשוט מסלקים את החלק הקרוע מן המפרק. אז זה נשמע לי מסוכן ניתוח וכל זה. לא באמת, זה אכן ניתוח, אבל בניתוח הזה סיכויי ההצלחה טובים במיוחד, וכבר אחרי כ4 שבועות אפשר לחזור לפעילות כמעט מלאה. אז העיקר, תהיו בריאים ותמשיכו לעסוק בספורט.